ואז שיר השנה של השנה החדשה, אנחנו פותחים את השנה החדשה עם שיר חדש ומדהים ממילותיו של אדון ארד ניר. בבקשה. מרבית הבעיות שאנחנו מתמודדים איתן כחברה במדינת ישראל זה הכיבוש. העובדה שאנחנו... הכיבוש. בוש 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 בוש. מרבית והיום שאנחנו מתמודדים איתם כחברה במדינת ישראל אין הכיבוש. הכיבוש, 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 הכיבוש. מוכנים? בוש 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 בוש. הכיבוש, הכיבוש. היי, הופה, הכיבוש, הכיבוש, הכיבוש. מוכנים כולם? ובוש בוש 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 בוש. הכיבוש, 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 הכיבוש. בוש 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 בוש. העובדה שאנחנו שולטים על מיליונים שאינם יכולים לבחור או להיבחר. מוכנים? הכיבוש, הכיבוש, הכיבוש. מוכנים? בוש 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 בוש. היי, בוש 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 בוש. הכיבוש. כולם. הכיבוש. אני רוצה לשמוע אתכם באוטו גם. הכיבוש. הכיבוש. מוכנים? בוש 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 בוש